אז תגידו, כי יש לי פה איזשהו, איזה משהו פה באינטרנט, אם יש בעיה אני צריך לעבור למקום אחר. אז אל תתביישו, תגידו לי אם יש, אם אתם, משהו פה לא נשמע. בסדר, טוב. אז אנחנו היום, אנחנו בעזרת השם למעשה כל השבוע, שנייה, נזכר להקליט. שנייה אחת. עכשיו שנקליט את זה בוואטסאפ. רק שנייה. כן. אז אנחנו עם שיעורים לט"ו בשבט, והסוגיה שלנו היום היא סוגיה שמופיעה בשני מקומות בש"ס, גם מסכת ברכות וגם במסכת סוכה, והיא עוסקת במשהו שלכאורה הוא מאוד ידוע וגם מאוד פשוט, אבל כשנכנסים טיפה יותר לעומק, אז מגלים כמה דברים שככה לא רואים אותם על פני השטח, וזה הסוגיה של הפסוק המפורסם, ארץ חיטה ושעורה ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. הפסוק הזה, אחת, אנחנו תכף נראה, אומרת שהפסוק הזה עוסק למעשה בשיעורים של התורה, השיעורים השונים של התורה להלכות שונות, והם נמצאים בתוך הפסוק הזה. מה שאנחנו נראה זה שלכאורה מקובל לחשוב, על פי מה שנראה מהגמרא, זה שהשיעורים נמצאים פה רק ברמז, ולא באמת, אפשר לומר, הם רק נמצאים פה כביכול כזאת, אבל הם לא באמת נמצאים שם, ואנחנו נראה שיטה בגמרא, שלמעשה מה שהיא אומרת, זה שהשיעורים האלה הם ממש כתובים בתוך הפשט של התורה. ואנחנו נראה שיש בזה משמעות גדולה וחידוש גדול בעניין הזה. אבל כדי להיכנס, אז נראה את הדברים בפנים. אז מקום אחד שהדברים נמצאים בגמרא זה במסכת סוכה, והמקום השני הוא מסכת ברכות, כמו שאמרתי, תכף אנחנו נראה את שניהם וגם את ההבדלים ביניהם. אז במסכת ברכות, אומרת הגמרא, נמצא אצלכם במקור הראשון, אמר רבי חייא בר אשי, אמר רב, חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני. לענייננו שיעורים, זה מה שכרגע מעניין אותנו, שיעורים שונים, כזית, גוגרת של חיטה, כותבת של תמר, רביעית יין של גפן, כל השיעורים האלה נמצאים, כל הדברים האלה נאמרו למשה מסיני בעל פה. ועל זה שואלת הגמרא, שיעורים דכתיב, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. ואמר רב חנין, כל הפסוק הזה לשיעורים נאמר, חיטה לבית המנוגה, דתנן, נכנס לבית המנוגה וכליו על כתפיו וסנדליו וטבעותיו בידו, אני מדלג, כיוון שאנחנו לא ניכנס פה עכשיו לעניין, עד שישב בכדי אכילת פרס פת חיטין. אני לא יודע אם זה נתקע אצלנו או אצלך, אני כאילו תקוע לי לחלוטין. כן, שומעים? אני ניתקתי רגע. מקווה ששומעים אותי, אתם לא אומרים אחרת, אני ממשיך. אז חור כרימון בכלי, הוא מתאר את הכלי. ארץ, זית, שמן ודבש,
ארץ שכל שיעוריה כזיתים. אומרת הגמרא, כל שיעוריה. היכא ענה דאמרן, יש כאלה שהם לא כזית, אלא הם הרוב שיעוריה כזיתים. כל שאר השיעורים סתם בתורה זה כזית. דבש, כחוטבת הגסה ביום הכיפורים, כן? כדי לעבור לחיוב קרת באיסור אכילה ביום כיפור, צריך לאכול ככותבת. אומרת הגמרא, כל זה היה רק כדי להוכיח, על מה דאורייתא נינו. אז איך אתה אומר ששיעורים זה הלכה משה מסיני? והרי שיעורים הם דאורייתא. זאת אומרת, הנה, הם כתובים בתוך הפסוק. אומרת הגמרא, ותסברה, שיעורים מכתיבי? מה? מה, שיעורים כתובים בפסוק? שיעורים לא באמת כתובים בפסוק. פסוק מדבר על שבח ארץ ישראל, והשיעורים הם אסמכתא כזאת. מה, זה כתוב באמת בפסוק? אלא עומד הגמרא הלכתא נינו, כן, זה הלכה למשה מסיני, אסמכתא בעלמא הוא. אז מה אנחנו רואים פה בסוגיה שלנו פה? אנחנו רואים על פי להלכה שאין לה רמז בפסוק. ככה אומר הרמב״ם, שבמקום שבו הגמרא אומרת על משהו שהוא הלכה למשה מסיני, הכוונה היא שזאת הלכה שאין לה שום רמז בפסוק, אלא כל כולה ניתנה פשוט בעל פה למשה רבנו מסיני. ועל זה הגמרא שואלת, מה אתה אומר שאין איזה רמז בפסוק? והרי דאורייתא הכוונה היא שיש לזה רמז. זאת אומרת, אין הבדל בין הלכה למשה מסיני לבין דאורייתא בתוקף של הדבר, שניהם הם מהתורה, רק השאלה היא האם יש לזה רמז בפסוק או אין לזה רמז בפסוק. בעת הגמרא, הרי יש לזה רמז בפסוק, כל השיעורים האלה, יש פסוק שלם, ארץ חיטה ושעורה וכולי, זאת אומרת שהשיעורים הם לא הלכה למשה מסיני. עונה הגמרא, נכון, הלכתא נינו, באמת זה הלכה למשה מסיני, וקרא אסמכתא באמת נסמך על הפסוק, אלא זה אסמכתא בעלמא, זה לא באמת נמצא במהות של הפסוק, אלא זה אסמכתא בעלמא. ופה מה שיש להעיר זה רק הערה קטנה, אנחנו תכף נראה את המשמעות שלה כשנעבור למסכת ברכות. שימו לב שהגמרא פה שאלה, ותסבירה שיעורים מכתיבי? כלומר, הגמרא כאילו שאלה, מה, השיעורים הם כתובים? ולא ענו על השאלה הזו. השאלה הזו בעצם כביכול זה נדחה, אבל לא אמרו שזה נדחה בצורה מפורשת, אלא הגמרא אומרת, כאילו, טוב, ברור ששיעורים הם לא כתובים, אלא באמת זה הלכה למשה מסיני, ומה שאמרת שזה דאורייתא, לא באמת דאורייתא, לא באמת כתוב בפסוק, אלא זה אסמכת בעלמא. זה רק איזה מין רמז כזה רחוק, כן? זה לא ממש רמוז בתוך התורה עצמה. אם נשווה את זה למה שקורה במסכת ברכות, פה אנחנו נראה דבר מאוד מעניין, שאנחנו בעיקר נתמקד עליו, כי פה אנחנו נראה גישה אחרת. כי מה קורה במסכת ברכות? במסכת ברכות, הגמרא מביאה דעה נוספת, מה לומדים מהפסוק הזה, ארץ חיטה ושעורה, וזה משהו שמאוד מפורסם, בט"ו בשבט כל שנה אנחנו עושים ככה, מתאמנים בהקדמה של, יש לנו פירות, ואנחנו בסדר, ט"ו בשבט עושים איזה מין תרגיל כזה, מה מברכים קודם, איזה קודם לארץ הראשון, איזה קודם לארץ השני, וכו'. אומרת הגמרא במקור שלוש, במאי פליגי, אמר רבי ירמיה להקדים, אמר רבי יוסף ויתמר רבי יצחק, כל המוקדם בפסוק זה מוקדם לברכה, שנאמר, ארץ חיטה ושעורה, וגפן ותאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ופליגה דרבי חנן, ואמר רבי חנן, כל הפסוק כולו לשיעורים נאמר, אז לפני שנראה את זה, כבר ראינו את זה, לא צריך לחזור על זה, שימו לב שיש פה שתי דעות
במסכת ברכות יש לנו שתי דעות מה ללמוד מהפסוק הזה. דעה ראשונה של רבי יצחק זה שמה שלומדים מהפסוק הזה זה הקדמה לברכות. כי מי שמוקדם לארץ הראשון, כן, ארץ חיטה וסעורה, אז אם יש לנו משהו שהוא מחיטה וסעורה, הוא קודם לכל הדברים האחרים. לאחר מכן, גפן ותונה ורימון הם למעשה כבר שלישי לארץ, אז הם רחוקים מהמילה ארץ, כי אחר כך כתוב ארץ זית שמן ודבש, אז השמן והדבש הם יותר קרובים למילה ארץ מאשר הגפן והתאנה והרימון. לכן, בסדר הברכות, אנחנו, אם אין לנו חיטה וסעורה, יש לנו רק פירות, אנחנו נברך קודם כל על הזית ברמת העיקרון, פחות לפי הדעה שמברכים לפי סדר שבעת המינים ולא לפי מה שחביב, הזית הוא הראשון והתמר הוא השני כי הוא שני לארץ, ורק אחר כך יבוא הגפן, כן, הענבים והתאנים והרימונים. זה מה שלומד רבי יצחק מהפסוק, שלפי הפרי שמוקדם למילה ארץ, ככה אנחנו נברך עליו מוקדם מהשני. ואומרת הגמרא שהוא חולק על רבי חנן, כי רבי חנן הסביר שכל הפסוק כולו לשיעורים נאמר. ואז הגמרא מביאה את הרשימה הזאת, לא נחזור עליה, כן, החיטה לבית המנוגה, והעצם כסעורה, וגרבית יין לנזיר, וארץ זית שמן, שרוב השיעורים הם כזיתים, ואז אם אנחנו הולכים לקראת סוף הגמרא עם מסכת ברכות, ככה בשורה הרביעית מלמטה, אומרת הגמרא, ואידך, ואידך, הכוונה היא אותו אחד שאומר, שהפסוק הזה נאמר, להקדים, כל המוקדם בפסוק מוקדם לברכה, מה הוא יגיד על זה, מה שאמר רבי חנן, שכל הפסוק כולו לשיעורים נאמר, מה הוא יגיד על זה? אומרת הגמרא, אנך שיעורים בעדיה מכתיבה? אלא מדרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא. עכשיו יש פה גרסה מדרבנן, ויש גרסה הלכתא. אז לצורך העניין כרגע זה לא משנה, זה נושא לשיעור אחר שנתנו פעם לגבי השיעורים, מה בדיוק התוקף של השיעורים, אבל לא ניכנס לזה עכשיו. בכל פנים, מי שאומר שהפסוק כולו לשיעורים נאמר, אז הוא אומר, לא, באמת השיעורים במידי רבנן, או הלכתא, והקרא הוא אסמכתא בעלמא. זאת אומרת, רבי יצחק, שימו לב, רבי יצחק שאומר שהפסוק, הוא מדבר על הקדמה לברכות, שמי שמוקדם לארץ קודם לברכה, אז הוא יגיד שמה שכתוב ארץ חיטה וסעורה לשיעורים, זה סתם אסמכתא בעלמא, לא באמת, זה לא, הכוונה היא, הפסוק לא נכתב בשביל השיעורים, הפסוק נכתב בשביל הקדמה לברכות, ומה שאתה אומר שיש דרשה, שדורשים מהפסוק הזה רמז לכל מיני שיעורים בתורה, זה אסמכתא בעלמא, יודעים, אסמכתא בעלמא לכאורה, אנחנו בהמשך נראה, מי שראה את המקורות עד הסוף, הגיע למהר"ל, אז ראה שהוא מסביר גם את זה אחרת, אבל בואו לא ניכנס לזה כרגע, בדרך כלל כשמקובל להסביר את הביטוי קרא אסמכתא בעלמא, שאסמכתא בעלמא זה אין קשר באמת בין האסמכתא לבין מה שכתוב בתורה, אלא זה בשביל לזכור, בשביל שלא נשכח את הדבר הזה, איך נזכור שיש לנו חיטה ושערים בככה, וסעורה, עצם כסעורה, ורימון לכלים, אז אנחנו לוקחים את הפסוק הזה שבו כל הפירות נמצאות ביחד, וזה מזכיר לנו, אבל זה אסמכתא בעלמא, זה לא באמת. אומרת הגמרא, בוא נעצור פה, בהמשך אם נספיק, אז נחזור לסוף של הגמרא, כי הוא לא קשור ישירות לסוגיה שלנו. בואו נראה מה בעצם יוצא פה עכשיו מהגמרא בברכות. יוצא פה דבר מדהים, שמי שאומר שהפסוק באמת מדבר על ברכות, אז מבחינתו זה באמת אסמכתא בעלמא. אבל מי שאומר שכל הפסוק כולו, רבי חנן, שאומר שכל הפסוק כולו לשיעורים נאמר, אז לפי הגמרא בברכות, משמע שהוא סובר שהפסוק באמת לשיעורים נאמר. זאת אומרת, אני רוצה
שנחדד טוב את הנקודה הזאת, כי היא, מי ש... אם אנחנו מבינים את זה, אז, אז כל ההמשך יהיה, יהיה פשוט ויהיה משמעותי מאוד. לכן חשוב רגע שנעשה סיכום של מה שראינו עד עכשיו, כולל אם יהיה, אם יהיה שאלות על מה, ש... על מה שנאמר בשתי הדקות הקרובות. בסוגיה במסכת ברכות, אז בכלל לא הופיעה הדעה שהפסוק נאמר על הקדמה לברכות. שם מראש הגמרא אמרה שיעורים זה הלכה למשה מסיני. הגמרא שאלה על זה מה, אבל שיעורים הם לכאורה רמוזים בפסוק. ענתה הגמרא לא, השיעורים הם באמת הלכה למשה מסיני. והפסוק הוא אסמכתא בעלמא. כמו שאמרנו, אסמכתא בעלמא זה רמז אקראי, זה לא באמת כתוב בפסוק. זאת אומרת, כאן באמת יש רק דעה אחת, והדעה הזאת באמת אומרת שהפסוק הוא אסמכתא בעלמא לפירות, ובאמת מאיפה אני יודע את השיעורים? שיעורים אני יודע אותם מהלכה משה מסיני. אבל במסכת ברכות, כיוון שיש דעה שבכלל אומרת שהפסוק נאמר על הקדמה לברכות, זה רבי יצחק, והגמרא אומרת שהוא חולק על רבי חנין, וברבי חנין, ברבי חנין הגמרא לא אמרה שזה אסמכתא בעלמא. אסמכתא בעלמא, הגמרא אמרה רק לרבי יצחק. רבי יצחק שאומר שהפסוק מדבר על הקדמה לברכות, אז הוא חייב לומר שמה שכתוב ארץ חיטה ושעורה, הוא לא חולק על הדרשה הזאת. הוא אומר כן, יש דרשה כזאת, אבל היא אסמכתא בעלמא. זה לא באמת ש... ששיעורי הפירות נרמזו בתוך הפסוק הזה. אבל רבי חנן שאומר במסכת ברכות שהפסוק נאמר לשיעורים, עליו הגמרא לא אומרת שזה אסמכתא בעלמא. פה אני רוצה שנשים לב טוב, כי הגמרא לא אומרת לרבי חנן שזה אסמכתא בעלמא, אלא היא נשארת עם זה שבאמת שיעורים הם דאורייתא. כלומר, רבי חנן אומר, כל הפסוק כולו לשיעורים נאמר, והוא מביא את הרשימה וזהו. ואצלו הגמרא לא משנה כלום. הגמרא לא שואלת עליו, והגמרא לא משנה בו שום דבר, ולא כלום. הגמרא פשוט אומרת, כל הפסוק כולו לשיעורים נאמר. רק לרבי יצחק, שאמר שהפסוק נאמר על הקדמה לברכות, אז עליו הגמרא אומרת שהפסוק הוא אסמכתא בעלמא. זאת אומרת, אם אנחנו מסכמים, יוצא שהגמרא במסכת ברכות חידשה משהו שלחלוטין לא נמצא במסכת סוכה. במסכת סוכה, מי שאומר שהפסוק לשיעורים נאמר, הגמרא למעשה בסוף אומרת עליו שקרא אסמכתא בעלמא, והוא לא באמת, הוא לא באמת לומד שהפירות, ששיעורי הפירות באמת כתובים בפסוק הזה. באמת זה הלכה משה מסיני, ויש איזה מין רמז כזה, אסמכתא בעלמא, שהוא רמוז. ואז זה באמת נשאר ככה. אבל במסכת ברכות, הגמרא אומרת שקרא אסמכתא בעלמא זה רק לרבי יצחק, שאומר שהפסוק נאמר על הקדמה לברכות. הוא יגיד ששיבת המינים זה באמת בהלכתה, או שזה מדרבנן, והסמכתא בעלמא זה מהפסוק הזה. אבל רבי חנן, שאיתו אנחנו נמשיך את השיעור, רבי חנן שאומר שכל הפסוק כולו לשיעורים נאמר, הגמרא במסכת ברכות לא משנה בו שום דבר, והיא באמת נשארת עם זה שלדעתו, השיעורי הפירות באמת כתובים בפסוק הזה לא כאסמכתא. שימו לב, לא כאסמכתא, אלא כפשט הפסוק. זאת אומרת, מהיום או מעוד כמה דקות, שתכף קצת נסביר את זה יותר, כשאנחנו קוראים את הפסוק הזה בפרשת עקב, אז אנחנו אומרים שפה התורה ממש כתבה את השיעורים של עצם כשעורה וכלי בתים לרימונים וגפן ליין וזית לכל השיעורים של רוב השיעורים של התורה, הם כתובים ממש בפסוק הזה, ארץ חיטה ושעורה וגפן ותבונה ורימון, פה השיעורים של התורה, התורה כתובים. תכף נראה את המשמעות של זה, אבל עד כאן קודם כל, אם יש איזה הערות או שאלות, לפני שאנחנו ממשיכים. הכל בסדר, חברים? אני מקווה רק ששומעים אותי. שומעים. שומעים. אז יפה. אז אם כך, אז אני שמח שהדברים הובנו, ואני
ממשיך. אני רוצה עכשיו להבין באמת לעומק את הדעה הזאת של רבי חנן, שאומר שבאמת השיעורים כתובים בתוך הפסוק הזה. אז פה יש תגלית נפלאה שראיתי בספר של הרב ויצמן, מיטב הארץ, שהוא מביא מהרש"ר הירש, בוא נקרא את זה ביחד במקור 4. הוא אומר ככה: המחבר של ספר על השיעורים בהלכה הראה לי פעם את גיליונות הדפוס הראשונים של ספרו, ומצאתי בהם הערה על הפסוק הזה הנראית לי חשובה מאוד. זה על הפסוק הזה, רש"ר הירש, על התורה, על הפסוק הזה, ארץ חיטה וסעורה. הוא מוכיח שם שבעולם העתיק, ולא רק בגבול ישראל, היו נוהגים לקבוע את היחידות של מידות ומשקלות על פי פירות, כדוגמת שעורים, זיתים וכו'. מובן שבמסגרת המסחר הבינלאומי היה צורך לקבוע את פירותיה של ארץ מסוימת, אחת, לצורך השיעורים האלה. הרי זה מסחר בינלאומי, אתה לא יכול לעשות פה שיעורים שונים, צריך להחליט המקום אחד ועל פי לקבוע את כולם. הועילו פירות ארץ ישראל. היו ידועים בעולם כמעולים שבפירות, היו קובעים על פיהם את היחידות למידות ומשקלות, ולא היו קובעים שיעורים על פי שעורים, זיתים סתם, אלא על פי שעורים של ארץ, של ארץ ישראל, זיתים של ארץ ישראל וכו'. נמצא ששבח ארץ ישראל התבטא בכך שפירותיה היו מקובלים בכל מקום יחידות לצורך קביעת המידות והשיעורים. לצערי, נשתכח ממני שם המחבר, וגם אינני יודע אם יצא ספרו לאור בשלמות. כן, דבר מעניין, הוא הביא לו ככה דפים לפני הדפוס, והוא לקח מזה את מה שהוא לקח, והוא לא יודע מי זה, לא זוכר מי זה, ולא זוכר מי ספר שלו בכלל קיים, אבל השורה התחתונה, אותו מחבר חידוש מאוד מאוד משמעותי, שמאוד קשור לעניין שלנו. אומר אותו מחבר שבעולם העתיק, שהיו צריכים לקבוע שיעורים, בחרו את הפירות של ארץ ישראל כדי שעל פיהם, כן, על פיהם היו מודדים כל מיני דברים שלכאורה לא קשורים לתורה בכלל, מודדים דברים שקשורים למסחר, כמו שהוא אומר, למסחר הבינלאומי בעולם, צריכים לקבוע כל מיני מידות, משקלות, כל מיני זה, אז אומרים, בואו ניקח שעורה, נמדוד אותה, את הקוטר שלה, גודל של זית, זה יהיה הגדרה למשקל מסוים, משהו אחר, לנפח מסוים, כל מיני דברים כאלה. אז אם אנחנו לוקחים את הדבר הזה ומעלים אותו קומה, למחזירים אותו לסוגיה שפתחנו בה, אז יוצא דבר מדהים. אומר רבי חנן, התורה כתבה את הפירות האלה, זה פסוק שמדבר על שבח ארץ ישראל, כן? מי שזוכר שם פרשת עקב, יש שם תיאורים על ארץ ישראל, שאבני הברזל, מערי התחצוב נחושת, ואחד הפסוקים שם, זה ארץ שיש בה את שבעת המינים הללו, חיטה, שעורה, גפן, תאנה ורימון. יוצא שהשבח של ארץ ישראל הוא לא רק בעצם העובדה שיש בה באמת את הפירות האלה, והם משובחים, והם גדולים, והם יפים, והם טעימים, וכל מה שקשור לצד הפיזי שלהם, ולא רק שבפירות האלה החליטו בעולם לקבוע על פיהם את המסחר הבינלאומי, אלא שאת השיעורים של התורה, את השיעורים של חלק גדול מהדברים בתורה, כן, זה לא הכל, יש עוד כמה שיעורים נוספים, בדיני צרת, בהרת, גריס, יש עוד כמה שיעורים, אבל בסך הכל, רוב השיעורים הם כזיתים, תכף נראה למה, וכל הדברים האחרים שנמצאים פה, אכילת פרס, טומאה, לעניין טומאת מת, עצם כשעורה, נזיר, כל הנושא של רביעית, נמדד על פי הגפן, גוגרת להוצאת שבת, משהו מאוד משמעותי בענייני שבת, הוצאה מרשות לרשות. קובעים את זה על פי הגדר הזה של גוגרת, וכן, ויום כיפור, עינוי ביום כיפור, כמה זה כותבת הגסה, זה מוציא את האדם מעינוי
שהוא אוכל כותבת הגסה, כל השיעורים האלה, הם לא נמצאים פה באסמכתא בעלמא, זאת אומרת, כמו הדעה שראינו, הדעות האחרות בגמרא, שהם אומרים, יש ברוך הוא אמר למשה רבנו, שמע, כך וכך, תמדות, תתתתתתם, הוא הסמיך את זה, לקח ומצא איזה פסוק, שפחות או יותר, הדברים האלה כתובים, אז הוא אמר, ככה נזכור. לא. זה דאורייתא, הכוונה היא שזה רמוז בתוך הפסוק. כמו שהרמב"ם מסביר בהקדמה לפירוש המשניות, שכאשר התורה אומרת דאורייתא, הכוונה היא שזה רמוז בגוף התורה, וזה לא הנחה, משה מסיני שהיא כזאת בעל פה, מנותקת, ומצאו לה איזה רמז, אלא זה ממש נמצא בתוך התורה. יוצא שבפסוק הזה בתורה, התורה אמרה את שבח הפירות, ושבח הפירות הוא גם גשמי וגם רוחני, שבפירות הללו אנחנו מודדים את רוב השיעורים של התורה, מודדים בפירות הללו. כן, אני רואה שמישהו כותב שהוא לא מצליח לשמוע, האם זה נחלת כולם? האמת, אצלי מעולה, אצלי מעולה. גם אצלי הרב, שומעים מצוין. שומעים? אוקיי, אז אם היחיד, אז מי שזה אצלו, שיבדוק אצלו משהו, כי אצלי אני גם רואה שהדברים עובדים. אז אם גם לאחרים יש בעיות, תכתבו בצ'אט, ואז נראה שזה מכמה, אז נשנה. אבל אם כולם שומעים, אז כנראה בעיה פרטית. יפה. אז אם כן, אז עכשיו נעבור לשלב השלישי והלפני האחרון, וזה באמת להבין, נסות להבין קצת את המשמעות של הקשר עם, אני רוצה שנבין משהו מאוד חשוב. אם זה אסמכתא בעלמא, אז אסמכתא בעלמא, אתה לכאורה באסמכתא בעלמא, פחות לפי ההסבר של הרמב״ם לאסמכתא בעלמא, אתה לא מחפש קשר בין הפסוק לבין האסמכתא. אסמכתא בעלמא, זה מין זיכרון כזה. אבל אם שיעורים זה דאורייתא, אז יש קשר מהותי. אם יש קשר מהותי, אז עכשיו צריך למצוא בכל הדברים, לנסות למצוא את הקשר המהותי בין הפרי הזה לבין ההלכה שמשתמשים בכלי הזה בשביל ההלכה. בואו ניתן כמה דוגמאות שיוכלו להסביר לנו את זה בצורה מאוד יפה. זית וחיטה, פה כבר הירושלמי עוזר לנו, ירושלמי נמצא במקור חמש, דורש רבי ברכיה בשם רבי שמואל בן נחמן, למה כתיב ארץ ארץ שני פעמים? להודיעך שאין הבית עומד אלא השני דברים הללו. ולא ניכנס להמשך, זה כבר חוזר על המחלוקת שראינו אצלנו. הבית עומד, אגב הבית, מה זה הבית? מי רוצה להציע? בית המקדש. יפה, בית המקדש. יפה. הבית, הבית זה בית המקדש, אבל זה רומז גם על הבית בכלל של כל אחד, על החיים, על החיים של כל אחד מאיתנו. הבית בית המקדש זה פשוט המנחות שעשויים מחיטים, והנסכים שעשויים, ונסכים שעשויים משמן, כן, נסכי שמן. זאת אומרת, חיטה ושמן, ואגב כמובן יש גם נסכי יין, אבל זה פחות מרכזי. הדברים המרכזיים זה חיטה וזה שמן. עכשיו תראו דבר מדהים, גם החיטה וגם השמן, שניהם, כמו שהבאנו פה גם במקורות, עכשיו אני רואה ששכחתי לשלוח את הצד השני של הדף, של הדף מקורות, אז זה לא נורא, זה כמה מקורות קצרים. סרקתי את הדף ושכחתי שיש לו צד שני, אז אני, אבל זה ממש מקורות קצרים, אז זה לא נורא, אני אקרא פה, אתם תראו מרחוק. הגמרא נגיד אומרת, בברכות בדף מם, אילן שאכל ממנו אדם הראשון, רבי יהודה אומר חיטה איתה, שאין התינוק יודע לקרות אבא ואמא עד שיתאום טעם דגן. כלומר, חיטה הרי בגימטריה זה כף בית אותיות, והדעת שנכנסת לתינוק
קשורה לזמן שבו הוא מתחיל לאכול לחם. כלומר, רגע שהוא מתחיל לאכול, שהוא יכול לאכול לחם, מאותו רגע הוא גם יודע להגיד אבא ואמא. זה לא מקרה. זה בגלל שהחיטה היא עץ הדעת, לפי חלק מהדעות, ובכל מקרה החיטה היא בחינה של דעת, לעומת צהרה, שנדבר עליה תכף, שהיא בחינה של, יותר של בהמה, של מאכל בהמה, שקשור לנטילת החיים, קשור לטומאת מת, והזית, כמובן, הזית, כן, גמרא אומרת, הרוצה שיחכים ידרים, למה? כי המנורה הייתה בדרום, גמרא במנחות אומרת, וישלח יואב תקוע, ויקח משם אישה חכמה, למה דווקא מתקוע? אמר רבי יוחנן, מתוך שרגילים בשמן זית, חוכמה מצויה בהם, כן, תקוע, מי שמכיר, במזרח גוש עציון, יש שם באמת עד היום גם, אפשר לראות שם עצי, הרבה עצי זית, אז הם היו חכמים, כי היה להם שמן זית, וכן מי שרואה זית בחלום וכדומה, זה ידוע, זית, שמן, מנורה בדרום, אלה יסודות, אז החיטה, עץ הדעת, הזית, סמל לחוכמה, אלה גם אבות מזון מבחינת המזון, וגם מבחינה בית המקדש, זה אבות הדברים שעושים בבית המקדש, המנחות והנסחים, וגם מבחינת הבני אדם, זה אבות החוכמה והדעת נמצאים בשמן ובזית. לכן יהיה מאוד הגיוני שהגמרא אומרת, כאשר צריך למדוד אכילה של בן אדם, כי הרי מה שראינו בגמרות, גם בסוכה, גם במסכת ברכות, כשרוצים למדוד מה שנקרא אכילה של אדם, אכילת פרס, שיעור מסוים של אדם, איך מודדים אותה? בחיטה. כי מאכלו של אדם זה חיטה. כי אדם הוא, אדם הוא דעת, אדם הוא קשור לחוכמה, ולכן, ולדעת, לכן מודדים את האכילה שלו בחיטה, ורוב שיעורי התורה הם בזיתים, כיוון שזיתים הם עניין של חוכמה, וזה שיעורים שקשורים לאדם, לחיים שלו, למדוד כל מיני דברים, מתי הוא חייב לברך, ועוד דינים נוספים. השעורה לעומת זאת, היא מוגדרת תמיד כמאכל בהמה, ולכן הבהמה זה בחינת מוות. זאת אומרת, כאשר אדם הוא בלי חיים, הוא בלי נשמה, אז הוא בעצם בבחינת בהמה. ולכן, כאשר אנחנו מודדים עצם כשעורה, כשאנחנו רוצים למדוד לטומאת מת, אז אך טבעי הוא שהתורה אומרת, בעצם כאילו, כשהתורה אומרת את המילה שעורה, היא בעצם אומרת לך, בזה תמדוד טומאת מת, כי זה מהותה של השעורה. או אם נרצה דוגמה אחרת, הנושא של רימון. הנושא של רימון, רימון בפירות הוא פרי מאוד מיוחד, אחד הדברים המיוחדים בו שהוא מאוד גדול, ולכן כשאנחנו צריכים למדוד חור בכלי, מתי הכלי יש בו חור כזה גדול שהוא כבר לא נקרא כלי, הוא כבר, אתה לא יכול לשים בו שום דבר, זאת אומרת כל אותה יכול לשים בו משהו, יש בו איזה חור קטן, אז אתה יכול לשים בו משהו, איזה כלי, אתה יכול לשים בו משהו גדול, אז הוא עדיין נקרא כלי, אם הוא עדיין כלי, אז עדיין הוא טהור. ברגע שיש לו חור גדול כמו רימון, אז הוא כבר לא נקרא כלי. זאת אומרת, זה גם כן מובן מאוד מהבחינה הזאת, שבאמת הרימונים הם משהו גדול, משהו, סוג של משהו קשיח וגדול, ולכן ביחס לכל הפירות האחרים, ולכן על פיו אנחנו נמדוד מתי זה נקרא שיש חור גדול בכלי, שאנחנו, הכלי הזה הוא כבר לא נחשב כלי. או, דוגמה נוספת, כותבת הגסה ביום הכיפורים. הרי ההגדרה ביום כיפור היא לא אכילה, אלא עינוי. עינוי הנפש. עינוי הנפש, הצד ההפוך מעינוי, זה איזה אוכל, ברגע שאתה אוכל, הוא מה שנקרא מיישב את דעתך. זאת אומרת, אתה כבר לא רעב. אתה אולי לא סבע ברמות מטורפות, אבל אתה כבר לא רעב. מבחינה הזאת, הפרי, כן, בהי הידיעה, הפרי שנקרא לזה עושה את העבודה הזאת, זה התמר. אנחנו יודעים
גם מבחינה באמת פשוטה בחיים שלנו, אתה יוצא לדרך ואין לך מקום ואין לך הרבה זה, אתה לוקח כמה תמרים, זה משהו שמיישב את דעתך, גם באופן עקרוני זה גם דבר בריא, אז ככה זה, זה, זה מומלץ, וזה ידוע שהרבה אנשים, זה גם מחזיק מעמד יחסית לזמן יחסית ארוך, לכן אנשים שהלכו לדרכם, מי שמכיר את הסיפור על אבשלום פיינברג, איש מחתרת נילי, שהלך למצרים כדי למסור ידיעות מודיעיניות במלחמת העולם הראשונה, הם תמכו בטורקים כדי שהאנגלים לא יכבשו את הארץ מידי הטורקים, אז מחתרת נילי, מי שיודע בהיסטוריה, היא תמכה בטורקים, וכעסו עליהם מאוד ביישוב אז, לעניין הזה, אבל זה סוגריים. כל פנים, הוא לקח איתו תמרים. ואיך מצאו את הגופה שלו אחרי מלחמת ששת הימים? כי גדל עץ דקר מאחד הגרעינים של התמר שהיו איתו, אז צמח שם עץ דקל, וכשראו את העץ דקל הזה, זה עזר לזהות את הגופה שלו אחרי שכבשנו את סיני במלחמת ששת הימים. עד כאן סיפור קטן ככה מההיסטוריה למי שלא מכיר. על כל פנים, רק נזכרתי בזה בהקשר של התמרים, שהם סוג של אב מזון כזה שמיישב דעתו של אדם, ולכן הגמרא אומרת ביומה, מי שאחזו בולמוס, מאכילים אותו דבש וכל מיני מתיקה, שהדבש וכל מיני מתיקה מאירים מאור עיניו של אדם. כלומר, הוא מדבר על, כן, על הדבש, שזה בחינה של הדבש שעשוי מהתמרים, וכמובן, הכותבת הגסה, מה שפורסם בגמרא ביומה, שבזה מתיישב את דעתו של אדם, ופחות מכך, לא מיית ודעתי, אומרת הגמרא ביומה בדף ע"ט, שפחות מכותבת, אז זה לא נקרא שדעתו של אדם מתיישבת, ולכן הוא עדיין מתענה, ולכן הוא לא עבר על, הוא לא חייב קראת, כן, אסור לאכול כמובן, אבל הוא לא חייב קראת, אם הוא לא אוכל שיעור של כותבת הגסה. אז אם כן, אם אני מסכם עד כאן, אז למדנו שהדעה של רבי חנן, ששיעורים כתיבי בתורה, כתובים ממש בתורה, ולא בקרא אסמכתא בעלמא, המשמעות של זה היא שממש התורה רמזה בפסוק הזה, בכתיבת הפירות הללו, על כך שזה מתאים, וזה הייתי כאילו אומר, זה הגיוני, זה מתחבר, זה מסתבר, שבפירות הללו אנחנו נמדוד כל מיני שיעורים של תורה. וכאן נוסיף דבר מאוד מעניין, שכדאי לדעת אותו בלי קשר רק לשיעור הזה, בניגוד לרמב״ם שאומר שכשהגמרא אומרת אסמכתא בעלמא, אז אסמכתא בעלמא זה רמז לא קשור, אבל לעומת זאת המהר"ל, פה אני אשלח לרב חדמילתא, אני אשמח, למי שירצה, אז אני אשלח אחרי השיעור את הדף, הצד השני של הדף מקורות, בשביל כמה מקורות שקראתי קודם, קצרים, והמהר"ל. המהר"ל בבאר הגולה, בבאר הראשון, קצר, ממש כמה שורות, אבל אני אקרא אותו. אומר המהר"ל ככה, השני הם המצוות שהם בעצמם דברי סופרים, והביאו ראיה עליהם מהתורה, ואמרו, קרא אסמכתא בעלמא. עכשיו שימו לב מה אומר המהר"ל. ורבים טועים שסבורים לומר, כי אין לאותה מצווה כלל שום עניין אל התורה באמת. רק שהם עשו למצווה דרש מן התורה, כאילו היה זה מליצה בלבד. והאומרים כך טעו, לא הבינו דבריהם. כי חס ושלום שיהיה דבר אחד מדבריהם נאמר להרחבת הלשון ויפי המליצה. רק כל דבריהם אמת. וכאשר אמרו מניין דבר זה, והביאו ראיה מן המקרא, יש באמת ראיה מן המקרא לדבריהם. והתבאר בקצת דברים, והם עדות על השאר. אומר המהר"ל דבר מדהים. הוא אומר, תקשיב, כל מקום שאתה רואה, שכתוב קרא אסמכתא בעלמא, אז זה לא אסמכתא בעלמא כזה לא קשור. זה קשור,
זאת אומרת, זה לא במקרה, איך הוא אומר, זה לא בשביל המליצה, חז"ל ככה ראו את זה, אמרו, טוב, יאללה, איזה יופי וזה, בואו נחבר פה, זה ככה, יש כזה, זה מין קשר אסוציאטיבי, בואו נחבר את זה. אומר המהר"ל, לא. בכל מקום שאתה רואה שכתוב קרא אסמכתא בעלמא, אז זה לא בעלמא. זה לא בעלמא כאילו שיהיה, אלא זה קשר מהותי. זה קשר עמוק שתחפש אותו. תחפש למה קשרו את הדבר הזה דווקא לפסוק הזה. אם כך, לפי המהר"ל, אז יוצא דבר מדהים. יוצא שלא רק לפי רב חנן, שאנחנו עד עכשיו התמקדנו עליו, כי הוא ממש אומר שהשיעורים ממש כתובים בתורה, הם ממש כתובים בתוך ה... ממש בתוך ה... בפשט התורה זה כתוב, אלא גם לפי הדעה של שראינו במסכת סוכה, שהגמרא אומרת, שם התחלנו, שהגמרא אומרת, אני חוזר רגע לעמוד הראשון, הגמרא אומרת, המרבחי הברשי אמריו, שיעורים הלכה משה מסיני. אז הגמרא שאלה על זה, מה, אבל שיעורים הם דאורייתא, זאת אומרת, הם ממש כתובים בתורה, אומרת, בסוף ענתה הגמרא, הלכת ענינו, וקרא אסמכתא בעלמא. זאת אומרת, לפי מי שאומר שהשיעורים באמת הם הלכה למשה מסיני. משה רבנו קיבל את זה מי הקדוש ברוך הוא. אגב, זה שיעור כללי שלם, אבל אני אגיד לכם בחצי דקה ממש, רק ככה אם פה אנחנו עוסקים בזה. כשאומרים שמשה רבנו קיבל את זה מסיני, אז הכוונה היא לא שהוא קיבל בצורה מפורשת את כל השיעורים עם כל הפרטים שלהם, ולמה? כי יש מקומות בשעס שיש מחלוקת על שיעורים מסוימים. והרי אנחנו יודעים שהרמב״ם אומר שבהלכה למשה מסיני לא יכולה להיות מחלוקת. ככה שיטת הרמב״ם והרוב מסכימים איתו. אם בהלכה למשה מסיני לא יכולה להיות מחלוקת, אז איך שיעורים הלכה למשה מסיני? אומר המעריץ חיות, שהזכרנו אותו בשבוע שעבר, אם אתם זוכרים, בנושא של י"ח גזרות, אומר המעריץ חיות, כשאומרים שיעורים הלכה משה מסיני, הכוונה היא שמשה רבנו קיבל מהקדוש ברוך הוא למדוד בשיעורים הבאים, כזי, צהורה, גפן, גריס, נתן לו רשימה של שיעורים בלי הפרטים שלהם. ולכן בפרטים יכול להיות מחלוקת, כי כיוון שיש, נקרא לזה, מאגר של שיעורים, אז יכול להיות מחלוקת, או לפחות בחלק מהשיעורים זה היה ככה. זאת אומרת, יכול להיות שיש שיעורים מסוימים שכן נאמרו בצורה מפורשת, אבל איפה שרואים מחלוקת, נגיד, נלך הפוך, איפה שרואים מחלוקת, שמה זה לא נאמר בצורה עד הסוף, לא נאמר ממש מה למדוד במה, ולכן יש מי שאמר שהשיעור הוא בזה, ויש מי שאמר שהשיעור הוא בזה. זה יכול להיות, נגיד, המשנה הראשונה מסכת ביצה, לגבי שיעור של חמץ, ובל יראה, יש מחלוקת בית שמאי ובית הלל, האם חמץ הוא בכזית או בכותבת. אז נאמר כותבת בהלכה משה מסיני ונאמר כזית, אבל לא נאמר במפורש לגבי חמץ, האם זה יהיה ככה או ככה, לכן היא הייתה מחלוקת. אבל בעיקרון זה, עד כאן אני סוגר סוגריים, סוגיה מעניינת, הזדמנות בעזרת השם. על כל פנים נחזור לעניין שלנו, יוצא שמשה רבנו קיבל שיעורים מסיני, ואחר כך באו חז"ל, והסמיכו, הסמיכו באלמה, הסמיכו את השיעורים האלה להלכות עצמם. כן, אמרו, כזית זה לזה, וזה זה לזה. לפי המהר"ל, זה לא באלמה. לא אסמכתא באלמה ככה, כמו שאמרנו, כמו שהוא אומר, למליצה, חיברו ככה בגדול, שיהיה כזה בערך, כזה רק של זיכרון. אלא הם חיפשו קשר מהותי. הם חיפשו קשר עמוק. ככה שיוצא, למסקנת הדברים שלנו יוצא שגם, וודאי למאן דאמר ששיעורים הם דאורייתא והם כתובים במפורש בתורה, וגם למאן דאמר ששיעורים הם הלכה משה מסיני, ואחר כך הסמיכו אותם על פסוקים בתורה, לפי המהר"ל, גם לשיטה הזאת ישנו קשר פנימי בין אותו פרי לאותה הלכה שבה אנחנו אחר כך מודדים את
אותו פרי, ונתנו כמה דוגמאות, וזה מאוד מאוד יהיה מעניין להמשיך את זה הלאה. נגיד לדוגמה בענייני שבת, נצטרך להבין למה דווקא להוצאת שבת בחרו את גרוגרת, את השיעור הזה של גרוגרת של תאנה. לא משהו שיש לי עכשיו תשובה עליו, אולי מקווה שנחזור שבוע הבא ונעסוק בזה במסכת שבת, אז עד אז ננסה למצוא לזה תשובה, תנסו גם אתם, אבל על כל פנים ודאי ראינו את זה בצורה פשוטה, בחיטה, בזית, בסעורה, ברימון, לא דיברנו על הגפן, כן, שהגפן זה יין, כן, זה המשקה, זה המשקה בעצם המובחר, ובו מודדים את השיעור רביעית, שיעור רביעית בנזיר, וגם שיעור רביעית בכלל, מודדים אותו על פי היין, שיין הוא ודאי נאמר עליו משמח אלוהים ואנשים, הוא קשור יותר לעולם הרגשי, בכלל המשקעות שייכים קצת יותר לעולם הרגש ולעולם התנועה. הרב קוק אומר שהאוכל זה הדבר היציב, הקבוע, והמשקה הוא מעביר את האוכל ממקום למקום, זה התפקיד של המשקה, ולכן הוא יותר שייך לרגש, והאוכל שייך יותר לדעת, לשכל, לכן זה את הדעת חיטה היה, אז זה שייך יותר לדעת, היה איזשהו משמח שהוא קשור יותר לרגש, לתנועה, אז הוא משקה, והוא אבות שיעור הרביעית, שכל כך מפורסם לנו בשיעורי התורה. אז עם כל פנים, למדנו שבעזרת השם בט"ו בשבט, כשנברך על שבעת המינים ונאכל אותם, אז באמת ננסה להבין ולהרגיש שאנחנו ממש נוגעים פה ביסודות מאוד מאוד גדולים, שהתורה דרכם ממש חיברה בין הצד הגשמי, בין השבח של ארץ ישראל בצד הגשמי, לבין השבח הרוחני, שעל פי זה מודדים את המצוות ואת התורה. אז עד כאן, אם יש איזה הערות או שאלות. יפה, בעזרת השם בשמחה. בדף שאני אשלח יהיה מקור שלא הספקנו אותו, הוא גם לא קשור ישירות לשיעור. תשמרו אותו, תשמרו את המקור הזה, את הדף הזה אצלכם, ובהמשך השבוע יש מצב שאנחנו נחזור לאותו מקור, משהו מהרב קוק, שבעת המינים, משהו יפה, משהו חשוב, אז תשמרו את זה, נחזור לזה בעזרת השם. אז ברוכים תהיו, המשך שבוע טוב, ובעזרת השם. תודה רבה. תודה רבה, מי שרוצה היום אחרי הצהריים, משמיים התגלגל לנו באורות ישראל, משהו שקשור לט"ו בשבט, בדיוק פסקה על פירות ארץ ישראל, אז היום בשש, בעזרת השם, ומחר כרגיל ב-12, אז כל טוב ושבוע טוב, ולהתראות, שלום שלום.